Very nice. ספורט. ספורט. הם גונבים לי את הכסף! איך אכלתי את העקיצה הזו? אכלתי את העקיצה ממקום... סוף סוף זוכים באליפות! כן, כן. לפחות נתנו לי צלחת שאני יכול לאכול עליה את הלב שלי! זה יצמן גדול. איי, איי, איי. כן. מכבי חיפה, מכבי חיפה, כפרה על מכבי חיפה. כן, אתה אוהד שלהם, לא? הייתי אוהד שלהם, שהייתי ילד, כן. בהשפעה חזקה מהכי גדול. אוקיי. כן, בהתחלה שהייתי ילד קטן, הייתי אוהד ביתר מאפן כזה, הייתי עתיד להיות ארס. ואז אחרי גדול הגיע והרביץ לי והוציא את הארס ממני. אתה צריך לכתוב ספר, אתה יודע, מאוהד ביתר לאיסטרן סאברס בסידני. מסעו המופלא. של המסוע המופלא של המיני ארס לגבר בו, לאשכנזי בוגר. מחצי תימני? מתימני ארס שלם לאשכנזי טופ טופ. כן. כן, מה שעניין אותי, תראה, תשמע, אני לא כדורגלן, ורק אומר, יכול להיות שבקרוב יהיה לנו מישהו מאוד מעניין, עדיין אסור לנו להגיד שמות או מה קורה, אבל שיווק, שיווק, סקרנות, סקרנות. כן, אז כן, אז מה שעניין אותי זה מה שקרה עם בני סכנין באיצטדיון של פתח תקווה, שהם לא הביאו מספיק מאבטחים, כן. וחרבנו לחיפה את כל החגיגה, חטפו הפסד טכני 3-0, אבל חרבנו למכבי חיפה את כל החגיגה, שזה... אבל, אם תחשוב כן. על זה, כן. אין דרך יותר טובה לזכות באליפות בישראל. אין דרך יותר לא טובה. דרך יותר מייצגת. דרך יותר מייצג. כן, כן, אתה מבין? כדורגל הישראלי, אני חושב שזו דרך קלאסית לזכות באליפות בישראל. נו. במשחק אליפות שמתבטל, בגלל שלא יהיו מספיק מאבטחים, מול בני סכנין, שמקבל את הפסד טכנית 3-0, לא היה סיום יותר... תשמע, אני אומר ככה, לא צריך, אין משחק, לא צריך. בוא נעשה... בוא נעשה מסיבה בגנים הבאים, אני יודע מה. כן. יאללה, יעקב שחר, שים את... אוכלים לי את הכסף, אוכלים לי. תעשה מסיבה, תעשה איזה משהו באיזה... תעשה איזה משחק... תעשה איזה... יש לה... ברור שיש להם משחקי ידידות בסוף העונה, או משהו כזה. כן. איזה משחק ידידות בסוף העונה. בין... אפילו לא צריך להביא אנשים. פשוט תעשה משחק ידידות בין הצוות של... בין השחקנים של מכבי חיפה לשחקנים של מכבי חיפה. כן. אתה יודע, משהו כזה. להורים, להורים. גם משהו מנבחרת נוער, תביא גם אותם. תן להם לשחק אחד עם השני קצת. כל האוהדים יגיעו וזה, כי הם יגיעו שמור שצר... זה צ'אנס לזה. זה צ'אנס ל... נו, זה צ'אנס לעשות כסף. אתה יודע, תביא את השחקנים, הם ישמחו, אני חושב שהם... הנה, הישראלי שבך יצא אגב. כן, ברור. ברור, הם ישמחו להגיע, אני אומר. אני אומר, שחקנים, אני חושב שהם גם רוצים את החגיגת האליפות הזאת. הם יגיעו, ישחקו הם והנוער, קצת יערבבו את הקבוצות. כן? יזמין את כל האוהדים, יגידו, חבר'ה, 20, רק 20-30 שקל לכרטיס, יאללה, רק בואו לחגיגות אליפות. אצילי לשחק עם הנוער? יאללה, אצילי לשחק עם כולם, נו, תביא גם את איך קוראים, תביא את בן סער, התייבש, מסכן... לשחקו נערות לפניו? כן, מסכן בן סער, התייבש על הספסל כל העונה, תביא את הגל. הוא לא יכול. בסדר, נו, יצלה על המגרש, למי אכפת? תביא שחקני עבר, תביא את... בזמנים שלי, במקסיקו 72... במקסיקו 70, תביא את מוטי שפיגלר, אני יודע מה, שזה שיהיו שם כל מיני חבר'ה, וכן, תהפוך את זה ל... תפרסם חגיגת אליפות, חגיגת אליפות של מכבי חיפה. מה יש בתוכנית? 60 דקות משחק בי עם השחקנים והנוער, או 70 או 90, לא יודע כמה הם שמחזיקים, כן? אתה יודע, וגם משחק כאילו מסירות, וזה נגמר 20-30, לא יודע מה, ונותנים את זה משחק של רבע ראשון בכדורסל, אני יודע מה. וכן, וואלה נהנים, ואני חושב שזה, אני חושב שאם בני סכנין לא רוצים, וואלה זה אבא של בני סכנין. נכון. חבל, כאילו חבל, כי אם תכלס הכל מסתדר, בני סכנין הם לא קבוצה חזקה, אבל הם קבוצה טובה. כן. אבל ברור לך אגב, שפרסה כזו עם ההבטחה, לא הייתה מתרחשת אם זה המשחק מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה. נכון, נכון. מבין? כן. זה דברים שמנהלת הליגה מרשה לעצמה, כי זה בני סכנין. מה אני מרשה לעצמה? בני סכנין חטפו כנס. נכון. אבל חטפו כנס, כאילו... לא היו דואגים להבטחה? כנס בדיחה, אבל. בוא, תגיד לי, מבחן, אבל משחק יותר... בין שתי קבוצות יותר רומנטיות, לא היה...
כן. לא דואגים להבטחה? 205 מאבטחים? כן. צריך 250, אני חושב, והביאו איזה 200, לא יודע, כן, לא יודע את המספרים כן, בדיוק. כן. הביאו 200, והרבה מהם לא היה בכלל תעודת מפתח, סתם היום, חבר'ה. מי שרוצה לבוא, יבוא, כן. כן. אבל כאילו אני מבין, אני מבין, אבל זה היה פרסה, חד כן, משמעית, כן, היה פרסה, כן, כן. וזה לא לעניין, אבל מכל דבר שלילי אפשר להוציא משהו חיובי. כן. אוקיי. כן. ואני שמח, וואלה אני... אתה שמח יותר על אליפות או על זה שמנסח נפסיד 3-0? אין לי משהו נגד.